שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לטוויטר. נמצא איתנו היום דוקטור חיים שיין, משפטן. שלום, פובליציסט. שלום, שלום. ובכן, ישב נשיא המדינה ימים ולילות עם מיטב המוחות, בעיקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה, והנה קיבלנו מתווה ופתרנו את הכל? האמת היא שכן. אני חושב שצריך להודות לנשיא המדינה על המתווה שלו, כי זאת בטוחה מובהקת שהרפורמה תתבצע. אם הנשיא היה מביא מתווה קצת יותר מאוזן, שיש בו יותר אלמנטים דמוקרטיים, מטבע הדברים היה צריך לשבת ולדון, ואז הקואליציה הייתה חייבת להפסיק את מהלך החקיקה כדי לקיים הידברות. מאחר והמתווה הזה הוא כל כך לא מעשי, אז אני חושב שאפשר לתת ציון לשבח לנשיא שהוא למעשה הציל את הרפורמה. אז אחרי הפליאה של הימין וזעקות לא מועטות וכאב אפילו לא קטן לראות שכך הוא רואה את הדברים לעומת ההצהרות הקודמות שלו שהיו אחרות ולא עבר זמן רב כל כך, ומשהו כן. פה נראה כל כך מוזר. איך אפשר ליישב את זה שלפני כמה ימים באמת היה נראה לפחות שהייתה איזו נכונות, איזה משהו שאפשר להתחיל לדבר עליו, ועכשיו זה כל כך מובהק, כל כך משהו שלא יכול להיות בכלל תשתית לשום דבר? כן, אני חושב שהנשיא הפנים שהאופוזיציה אין לה שום עניין להידבר, ולכן מה שהוא עשה, הוא לקח את ההצעה כנראה של המכון הישראלי לדמוקרטיה, ביטל הצעות קודמות שהיו בפניו, העלה דווקא את ההצעה הזאת, וההצעה הזאת היא באמת, היא לא מעשית ולא ממשית, ואני לא חושב שמישהו שדואג או מודאג מהדמוקרטיה הישראלית יוכל לקבל את ההצעה, את המתווה הזה. והדבר אולי... המוזר ביותר, כן. הדבר המוזר ביותר בעיניי, שהוא עוד קורא לזה מתווה העם. האמת היא שאני לא ידעתי שהמכון הישראלי לדמוקרטיה הוא העם. צריך לזכור שהעם אמר את דברו בבחירות, בהפגנה ענקית בראשון לנובמבר, אז אני לא מבין איך אפשר לקרוא דווקא למתווה הבלתי דמוקרטי הזה, מתווה העם. בלי שום משאל עם. כן. אז אולי זה סוג של מתנה לימין, כי עכשיו הרבה מאוד אנשים שהיו אדישים כלפי כל האירוע הזה, או שהיו עם נכונות, אני מדברת מצד הקואליציה, או מצד העם בימין, שאמרו שצריך לשמוע וצריך להקשיב וצריך לדבר, או שהיו באמת אפתיים לגמרי, אולי עכשיו אין כבר אף אחד שהוא אדיש לזה, אולי עכשיו כבר אין אף אחד שאומר צריך לדבר, יש על מה לדבר. כן, אני גם שמעתי לפחות חבר כנסת אחד מהליכוד שדיבר על נושא הידברות וכדומה. עכשיו זה כבר ברור לגמרי, גם הוא אמר שאין על מה להתפשר, אין פה איזושהי הצעת פשרה, אבל אני חושב שכל הנושא הזה של הידברות כולו היה פייק מלכתחילה, כי האופוזיציה אין לה עניין להידבר. האופוזיציה לצערי במדינת ישראל נשלטת על ידי קבוצה של אנרכיסטים חוסמי דרכים וכבישים, וכולם מתיישרים על פי הקיצוניים ביותר, ואני אומר לך שזה שבר גדול בדמוקרטיה הישראלית, כי בדמוקרטיה גם לאופוזיציה יש אחריות, אבל מה שקרה כאן, האופוזיציה הסירה מעצמה כל אחריות והלכה שבי אחרי חבורות רחוב. בעבר המאוד לא רחוק שמענו את יאיר לפיד לגבי מתווה פרידמן אלבשן, אומר אני לא רוצה לשמוע בכלל, תעצרו את החקיקה, עד שלא עוצרים אין על מה לדבר. גם אז לא היה ברור שגם אם עוצרים הוא ידבר, אבל מילא. ואנחנו בימין השמענו קריאות מאוד קשות על זה שאין באמת נכונות אמיתית, מזמינים אותם להשתתף בדיוני הוועדה, מזמינים אותם לבוא אל הנשיא. אולי עכשיו אני מנסה לחשוב מה הרציונל, יכול להיות ש... הנשיא הרצוג רצה להביא את המצב להיות הפוך, שאנחנו נגיד, שהם יוכלו לומר עלינו סליחה, הנה הם לא מוכנים לדבר, הם לא מוכנים לשבת, הם לא מוכנים, עבדנו, ניסחנו, הנה מתווה, ועכשיו הימין לא מוכן? האמת היא שהתיאוריה שלך היא מאוד מעניינת, היא על גבול הקונספירציה הפוליטית המרתקת. אגיד לך את האמת, הכל יכול להיות, אבל אני חייב לומר שיצחק הרצוג היה סטודנט שלי לפני הרבה מאוד שנים, ואני לא מייחס לו סוג של חשיבה כזאת הפוך על הפוך. הוא הציע את ההצעה הזאת, הוא ידע שהאופוזיציה לא תקבל אותה, הוא ידע שהאופוזיציה נפלה בשבי, גם הוא הלך שבי אחרי
אסתר חיות ואהרון ברק, וזאת היא למעשה הצעת הפשרה שלו כדי לבסס את המעמד של בית המשפט העליון בראשות הנשיאה חיות, וזה כל משמעות המתווה שלו. אין בו שום דבר חדש, אין בו התמודדות עם הכשלים המשפטיים שקיימים שנים במדינת ישראל, ולכן המתווה הזה ירד מהפרק, לא חושב שהוא מעניין. ועדת החוקה עדיין פועלת וקיימת, ואם חברי הכנסת של האופוזיציה רוצים לבוא להידיין, המקום הנכון הוא ועדת החוקה. אם חברי הכנסת של האופוזיציה יחליטו להרים ידיים ולוותר, בסופו של דבר זה יגיע למליאה, ומה שהמליאה תכריע זה מה שיהיה. ניסיתי, כשאני מנסה למצוא פתרונות רציונליים להתנהגות שלא נראית לי רציונלית כל כך, אתמול כל כך הופתעתי לשמוע את הדברים שהוא מעלה, מכיוון שהם אפילו במידה מסוימת מבקשים להגן בחוק דברים שכרגע הם עוד לא מעוגנים בחוק, ולכן אולי היא אפילו מציגה בסופו של דבר סיטואציה קשה יותר ממה שכרגע בשטח נמצאת. אולי הוא בעצם סולל את הדרך שלו אל רשות השמאל ביום שאחרי, ואל שם הוא בכלל מכוון וחושב, ולא אל הסיטואציה העכשווית? הנשיא הרצוג מספיק פיקח לדעת שהוא לא מכוון את עצמו לרשות השמאל, כי במדינת ישראל אין שמאל. מרץ סיימה את תפקידה ההיסטורי, מפלגת העבודה תסיים את התפקיד בבחירות הקרובות, במדינת ישראל אין שמאל, לכן הוא לא יכול לכוון את עצמו לרשות השמאל, ואני לא רואה איך מפלגה כמו יש עתיד, שהיא מפלגה דיקטטורית ששולט בבן אדם אחד, תפנה מקום כדי לקבל את הנשיא יצחק הרצוג בסיום תפקידו, לכן גם הדבר הזה לא נראה לי. פשוט הנשיא הגיע למסקנה שאין עם מי לדבר, אין על מה לדבר, האופוזיציה לא מעוניינת להידבר, ולכן גם התוכן של המתווה הוא לא כל כך חשוב. אומרים אותם מפגינים, מארגני מחאה, אנחנו נחמיר את הצעדים, תראו דברים שלא ראיתם, אין לנו שום כוונה לוותר. אנחנו שומעים עכשיו את ראש הממשלה לשעבר, אהוד אולמרט, קורא למדינות העולם להחרים אותנו. איך אפשר בכלל להתייחס לאמירה כל כך קשה, כשיש לך כאן את עצמך, משפחה, חברים, עם, היית כאן ראש ממשלה? יש פגיעה כל כך גדולה, ראינו גם את נגיד בנק ישראל השבוע מתראיין ב-CNN ומעורר פחדים שיכולים באמת להשפיע על הכלכלה. כן, האמת היא שהסיטואציה הזאת היא ממש הזויה. יש פה תהליכי עומק מאוד מאוד מעניינים. אני חושב שצריך רגע להבחן, גם אהוד אולמרט וגם אהוד ברק, שניהם סובלים מתסמונת מאוד מאוד קשה, שזיגמונד פרויד כבר איתר אותה בספרו משה האיש ואמונת הייחוד, הם אכולי קנאה ושנאה לבנימין נתניהו, ולכן הם לא מסוגלים להבין ולהפנים את ההצלחה שלו בבחירות, ולכן לא אכפת להם ממדינת ישראל, העיקר שאפשר לפעול נגד נתניהו. נגיד בנק ישראל זה דבר אחר, זה מאוד מאוד מוזר בעיניי, שאדם שממלא תפקיד כל כך חשוב בימים כל כך רגישים עולמית, עם משברים בבנקאות העולמית, יאמר דברים כאלה, זה נשמע לי עזוי ומופרך, אבל מה אפשר לעשות? מדינת ישראל היא דמוקרטיה, כל אחד אומר את דעתו, רק חבל מאוד שאנשים לא מגלים אחריות ביחס למה שהם אומרים, ולצערי יש אדרים אדרים שהולכים אחריהם וניזונים מכל מיני פייק, מניסיון להרוס ולשבור את הדמוקרטיה הישראלית, ואני אומר לך שמדינת ישראל היא דמוקרטיה שיש בה קורים מאוד מאוד עדינים, ויש פה אנשים שבאלימות וברצון רע ובחוסר פטריוטיות רוצים להרוס את אותם קורים, ואני אומר לך, הם מאיימים על עתידה של מדינת ישראל, וזה ממש לא פשוט. הסוגיה הזו של לראות את השמאל יוצא מאורגן, כנראה עומד גם מאחוריו גב כלכלי לא קטן, כי זה עולה הרבה מאוד כסף לעשות את כל ההפגנות והמחאות. הימין צריך לשבת בבית, לחכות להמשך החקיקה, לסמוך על רוטמן והשר לוין ולומר, נוריד קצת את הראש, נמתין לקריאה שנייה ושלישית, לשלבים הבאים, לדיון בוועדה, או שהוא צריך להתארגן גם לאסוף את עצמו, לאסוף משקיעים, ולצאת בהמונה ולרחוב, אל פעולות אחרות, אולי לא אנרכיסטיות ולא אלימות, אבל כן אפגנתיות? השאלה שלך היא מאוד מעניינת, וגם אני מתלבט בה.
מצד אחד הליכוד או הימין הם בשלטון. אני לא מכיר מדינה בעולם שמפלגת השלטון מארגנת הפגנות כדי לתמוך בה. הדבר הזה לא כך נראה לי סביר. אני חושב שהחלום של מפגיני השמאל האנרכיסטים זה לראות את הימין יוצא להפגנות ויש התקדשות, וכל מה שהם מצפים לו זה שפיכות דמים. אין לי שום ספק שיש כאלה בשמאל האנרכיסטי שרוצים לראות את אותה שפיכות דמים כדי להוביל במדינת ישראל למלחמת אחים ולמלחמת אזרחים. ואני אומר לך, לא יקום ולא יהיה. אחים אנחנו, הימין לעולם לא יאפשר שתהיה כאן מלחמת אחים. זה לא היה בסזון, זה לא היה באלטלנה, וזה גם לא היה קודם ברצח של, בעלילה של רצח ארלוזורו. אז לכן אני בא ואומר, הימין צריך לנהוג בשיקול דעת, צריך לתת גיבוי לנציגים שלו, לנבחרים בכנסת, ולקוות שהנבחרים לא ירתו בבחינת אל תחת ואל תפחד, אל תירא ישראל. צריך לקדם את הרפורמה כדי להבטיח שמדינת ישראל תהיה מדינה דמוקרטית. אתה מזכיר את אלטלנה ואת הסזון, הייתה שם אלימות מצד אחד כלפי צד אחר, ובאמת לא היה מענה אלים חזרה. אולי עכשיו, אני לא תומכת חלילה בשום אלימות, אני רק שואלת אם אנחנו לא עדינים מספיק, מדי, סליחה. אולי לא מחאות כאלה שדומות ולא מענה שיאפשר איזה חיכוך פיזי, אבל יכול להיות שהשתיקה שלנו היא מוגזמת או חכמה? אני חושב שאין שתיקה, אנחנו לא שותקים. הנבחרים שלנו ממשיכים לבצע את תפקידם. אנחנו שלחנו אותם ואנחנו מגבים אותם להמשיך בתפקיד שלהם. אני יודע שרבים מאוד בציבור הם מבינים את החשיבות של הרפורמה. לעניות דעתי, רוב המפגינים בכלל לא יודעים מה הרפורמה, הם לא מכירים את הרפורמה. כל מה שמעניין אותם, שני דברים. הדבר הראשון שמעניין אותם זה איך בנימין נתניהו, בהנהגה של קבוצת בבונים, ברברים, משתתחי כפרים ומנשקי מזוזות, לקחו את המדינה שהייתה רשומה בטאבו על שם אבא שלהם. זה הבעיה העיקרית שלהם שהם לא מסוגלים להפנים. יש עוד נקודה שנייה, במשך 75 שנה, מאז קום המדינה, אף פעם לא הייתה התמודדות אמיתית עם השאלה מהם הערכים של מדינת ישראל. מה המשמעות היות מדינת ישראל מדינה יהודית ודמוקרטית? תמיד דחו את רגע האמת הזה. לדעתי רגע האמת הגיע. מה משמעות היות מדינת ישראל מדינה יהודית? ואני חושב שחייבים להיאבק על העניין הזה, להסביר את העניין הזה, כי אם מדינת ישראל היא לא מדינה יהודית, המדינה הזאת לא תתקיים. אף אחד לא ישפוך דם וחיילים לא ילכו לשרת בצבא כדי להגן על מדינת כל אזרחיה. אנחנו נלחמים ונלחמנו, ואני נפצעתי קשה במלחמת יום כיפור, כי ידעתי שאני רוצה להגן על המדינה היהודית, חלום בין 2000 שנה. אף אחד לא יצא להגן על מדינה פרוגרסיבית בת 30 שנה מאז שבית המשפט העליון הכניס לתוך החברה הישראלית את הערכים הפרוגרסיביים. אני תמיד אומרת שאנחנו צריכים להרגיל את עצמנו לטרמינולוגיה שונה ולא לומר כל אזרחיה, מכיוון שאין לנו ויכוח על זכויות של אזרחים כאנשים, כפרטים. הבעיה האמיתית היא מדינת כל לאומיה. זה מה שבעצם מבקש השמאל להנחיל כאן. וגם... וזו כבר משמעות אחרת לגמרי. גם זה וגם מדינת כל אזרחיה. אבל כל אחד מבין מה המשמעות של מדינת כל אזרחיה. זה לא שחס וחלילה רוצים להוציא מתוך הכלל איזושהי קבוצה של אזרחים. מדינת כל אזרחיה פירוש הדבר שהערכים של המדינה הזאת הם לא ערכים יהודיים, אלא הם ערכים שמקובלים על כלל האזרחים, האם הם יהודים ולא יהודים ואחרים. ואני חושב שהבסיס לקיום שלנו פה ולזכות שלנו להיות פה זה בגלל שהמדינה הזאת היא מדינה יהודית, ולא נאפשר לאף אחד לקחת מאיתנו חלום בין 2000 שנה. שאלה אחרונה, דוקטור שיין, לו אתה היועץ עכשיו, יועץ הסתרים של רוטמן, של השר לוין, של נתניהו, אתה אומר בואו תנסחו בעצמכם איזשהו מתווה פשרה אחר, הגיוני, מאוזן, או תמשיכו בתהליך החקיקה כאילו שום דבר לא קרה? אני חושב שיש במתווה של יריב לוין ושל רוטמן
יש ניואנסים מסוימים שאפשר לדון בהם, ואולי באופן מסוים לשנות ולהגמיש. אבל בעניינים העיקריים, כמו לדוגמה אופן מינוי השופטים, מעמדם של היועצים המשפטיים, הנושא של הסניוריטי בבית המשפט העליון, מעמדם של החוקים, מעמדה של הכנסת מול הרשות השופטת, בדבר הזה לא ניתן לוותר. כי זה בסופו של דבר המהות של הדמוקרטיה, והימין נאבק על להיות ישראל מדינה דמוקרטית. השמאל נושא את שם הדמוקרטיה לשווא, הוא מנסה לייצר פה סוג של דיקטטורה חדשה. דוקטור חיים שיין, משפטן, פובליציסט, תודה רבה על השיחה הזו. תודה לכם, תודה לך, כל טוב. להתראות. עד כאן ערוץ טוב, תודה שהייתם איתנו, להתראות.